שלום לכם, אנחנו היום נפתור בעיה פיזיקלית מעניינת. בבעיה הזאת יש שתי מסות, M1 ו-M2, והמסות מחוברות על ידי קפיץ. קפיץ הוא פשוט, שהקבוע הקפיץ שלו הוא K. בזמן 0 המסות עדיין במנוחה, כאשר המסה הראשונה נמצאת ב-X שווה ל-0, בראשית הצירים, X1 בזמן 0 שווה ל-0, המסה השנייה נמצאת במיקום x2 ששווה ל-l. הקבוע l נבחר באופן כזה שכאשר המסה m2 נמצאת ב-l, הקפיץ רפוי לחלוטין ולא מפעיל כוח על המסות. בזמן 0 נותנים דחיפה קלה למסה m1, באופן שהיא מקבלת מהירות v0 בכיוון ציר ה-x החיובי. המסה M2 באותו רגע עדיין נמצאת במנוחה כי זה לוקח זמן עד שהקפיץ מגיב ו... ואז המסה M2 גם היא מתחילה לצבור מהירות. השולחן כך, כאן, וזה חשוב מאוד, הוא חסר חיכוך. כתוצאה מהמהירות ההתחלתית של M1, כלומר V0, כתוצאה מ-V0 המסות הקפיץ מתכווץ, המסות מתקרבות אחת לשנייה, מתרחקות, מתקרבות, מתרחקות, והתנודות האלה מלוות בתנועה של שתי המסות גם בכיוון ציר ה-X החיובי בגדול. התנועה הזאת היא די מסובכת ממבט ראשון, ולכן לפני שאנחנו נכנסים פרטי התנועה של המסות עצמן, מה שבסוף מעניין אותנו כמובן זה המיקומים של שתי המסות כפונקציה של הזמן, המהירויות של שתי המסות, אבל לפני שאנחנו נכנסים לפרטים האלה אנחנו יכולים לשאול אותנו מה עושה מרכז המסה של שתי המסות האלה, איך הוא אה, מתקדם בזמן. אה, בשביל זה נזכר בהגדרה של מרכז המסה. ההגדרה של מרכז המסה היא XCM, המיקום של מרכז המסה, זה ממוצע משוקלל של מיקומי שני הגופים. לפני שאנחנו בוחנים את uh, המיקום של מרכז המסה כפונקציה של הזמן, נשאל את עצמנו מה מרכז המסה עושה בזמן 0. איפה הוא נמצא בזמן 0? בשביל זה אנחנו בסך הכל צריכים להציב את x1 וx2 בזמן 0, כפי שהם נתונים לנו כאן בבעיה. אנחנו נגלה שמיקום מרכז המסה בזמן 0 שווה ל-m2l חלקי m1 פלוס m2. המסה הראשונה נמצאת בראשית הצירים ולכן m1x1 פשוט מתאפס. ולא תורם לתוצאה כאן. אנחנו יכולים גם לשאול מהי המהירות של מרכז המסה בזמן 0. בשביל זה נגזור את שני האגפים של המשוואה כאן למעלה. באגף שמאל אנחנו פשוט מקבלים נגזרת של XCM, באגף ימין M1 ו-M2 אלה גדלים קבועים, לכן הם לא מושפעים מהנגזרת, לעומת זאת X1 ו-X2 מקבלים נקודה למעלה, זוהי כמובן הנגזרת הראשונה, ואם אנחנו רוצים לדעת את מרכז, את מהירות מרכז המסה בזמן 0, XM dot בזמן 0, אנחנו בסך הכל צריכים להציב את X1 dot ואת X2 dot בזמן 0, כפי שהם נתונים לנו כאן בבעיה. כמובן X2 dot בזמן 0 הוא עדיין 0, ו-X1 dot בזמן 0 הוא V0. אם כן אנחנו נגלה שהמהירות של מרכז המסה בזמן 0 שווה ל-M1 ו-0 חלקי M1 פלוס M2. אגב, את M1 פלוס M2 אני בהמשך אסמן גם בתור M total MT, אבל כרגע נשמור על M1 ו-M2. ובכן, יש לנו, יש לנו את המיקום ואת המהירות של מרכז המסה בזמן 0. מה קורה עם מרכז המסה בזמני ההמשך? בשביל זה נשים לב שהמערכת הגופים הכוללת את M1, M2 והקפיץ, על המערכת הזאת לא פועלים שום כוחות חיצוניים. למשל, אין לנו חיכוך עם השולחניות, ואין פה כוחות חיצוניים, התנא הקווי של מערכת הגופים הזאת נשאר קבוע, נשמר. פירוש הדבר שמהירות מרכז המסה היא קבועה בזמן. מה שזה אומר מבחינתנו זה שאם מהירות מרכז המסה הייתה שווה לגודל הזה בזמן 0, היא נשארת שווה לגודל הזה גם בכל זמני ההמשך. ובכן אנחנו יכולים להגיד מיד שמהירות מרכז המסה בזמן t כלשהו זה בדיוק אותו דבר כמו בזמן 0, פשוט m1 v0 חלקי m1 פלוס m2. ובכן יש לנו כאן נקודה הנקודה הזאת היא מרכז המסה, יש לנו נקודה שבזמן אפס נמצאת כאן, בזמני ההמשך נע במהירות קבועה הרשומה כאן, איפה היא תימצא כעבור זמן T? טוב, זוהי תנועה קצובה, קל מאוד לענות על השאלה הזאת, כן, כמובן המיקום של מרכז המסה בזמן T זה בסך הכל המיקום בזמן 0, שזה m2 l חלקי סך המסה, m1 פלוס m2, ועוד המהירות כפול הזמן, המהירות היא m1 ו-0 חלקי סך המסה, כן, ואנחנו כופלים בזמן, אנחנו בשביל תנועה קצובה בקלות מקבלים את מיקום מרכז המסה בכל זמני ההמשך, בכל t שנבחר. אנחנו מגלים כאן שמהירות מרכז, המ... ש... מרכז המסה היא קבועה ופירוש הדבר שאם אנחנו נצמיד מערכת צירים למרכז המסה המערכת הצירים הזאת תנוע במהירות קבועה יחסית למערכת צירים הצמודה למעבדה. שתי מערכות צירים שנעות במהירות קבועה אחת ביחס לשנייה, אם אחת מהן אינרציאלית גם השנייה אינרציאלית, אז אם המעבדה, אם מערכת הצמודה למעבדה היא אינרציאלית, גם מערכת הצירים הצמודה למרכז המסה אינרציאלית, ולכן אלה שתי מערכות צירים שוות זכויות לחלוטין, וחוקי ניוטון צריכים להתקיים בשתי מערכות הצירים האלה באופן זהה לחלוטין. זאת אומרת, אנחנו בעיקרון יכולים לרשום את F שווה ל-MA, את, את החוק השני של ניוטון, את משוות התנועה שלנו, לא ביחס למערכת צירים הצמודה למעבדה, אלא ביחס למערכת צירים הצמודה למרכז המסה. ואפשר לעשות כך או אחרת, אבל בגלל שהבעיה הזאת, לפחות ממבט ראשון, נראית בעיה די סבוכה, במקום להצמיד את מערכת הצירים ל... למעבדה אנחנו יכולים להצמיד אותה למרכז המסה ולקבל משוואות תנועה פשוטות יותר מבחינה מתמטית. בשביל שנוכל לעשות את זה אנחנו צריכים לק... לדעת לקשר בין המיקום של M2 במערכת הצמודה למעבדה למיקום של M2 במערכת הצמודה למרכז המסה. בשביל זה נעשה בניין וקטורי פשוט מאוד. יש לנו כאן את המסה M2, המסה M2 נמצאת במיקום, יחסית לראשית הצירים, יחסית למעבדה, היא נמצאת במיקום שסימנו אותו בתור וקטור X2. עכשיו נניח שמרכז המסה נמצא איפשהו כאן, המיקום של מרכז המסה יחסית למעבדה, סימנו אותו בתור וקטור C xCM. המיקום של m2 ביחס למרכז מסה, אנחנו נסמן אותו בתור הוקטור y2. הוקטור הולך ממרכז המסה אל m2. קל לראות מכללים של חיבור וקטורי ש y 2 פשוט שווה להפרש בין x2 ל-xcm. בשביל לראות זאת, אנחנו נשים לב שללכת את y2, ללכת ממרכז המסה, אל m2 זה אותו דבר כמו ללכת מינוס xcm, כלומר, כלומר את XCM מסופו לתחילתו, ואז ללכת את x2 מראשית הצירים עד המסה m2. אנחנו יכולים להעלים את הסימונים הוקטוריים, זוהי בעיה חד-ממדית, ואנחנו יכולים להציב את xCM כפי שרשמנו אותו מקודם על הלוח. אנחנו נגלה ש-y2 שווה ל-x2 מינוס m1x1 ועוד m2x2 חלקי m1 פלוס m2. ואנחנו עושים מכנה משותף, אנחנו כן נשאר עם מכנה m1 פלוס m2 במונה x2 m2, פעם אחת מגיע בסימן פלוס, פעם אחת עם סימן מינוס, אז הוא מצטמצם, ולכן אנחנו מקבלים כאן m1 כפול x2 פחות. X1. זהו הקשר שבעזרתו אנחנו יכולים לעבור ממיקומי ממע... מסות במערכת המעבדה למיקום מסה M2 במערכת יחסית, ל�... במערכת הצמודה למרכז המסה. ברגע שאנחנו יכולים לעשות את המעברים האלה אנחנו אוקיי יכולים לכתוב את החוק השני של ניוטון, F שווה ל-MA עבור המסה M2 זה F שווה ל-M2 והתאוצה של המסה M2 יחסית למעבדה זה Y2 דוטיים. כמובן הכוח הפועל על המסה M2 יש פה בסך הכל רק כוח אחד הכוח שמפעיל הקפיץ. ברגע שנציב את F לתוך ה... Uh, לתוך החוק השני של ניוטון, נוכל uh, לפתור את המשוואה הדיפרנציאלית הזאת ולקבל את המידע המלא על התנועה של M2 ביחס למרכז המסה. זה לא מה שמעניין אותנו בסוף, בסוף אנחנו רוצים לדעת את, כל, את התנועה יחסית למעבדה עצמה. אז בשביל זה אחר כך uh, כשנקבל את Y2 נוכל שוב פעם להשתמש בקשר הזה ולקבל את... x2, המיקום ביחס למעבדה, מתוך מה שנמצא עבור y2. אבל זה אנחנו נעשה בשלבים הבאים של הסרטון הזה. תודה רבה לכם.